הם היו מגיעים לארץ ישראל. בשמיני לנובמבר בנות הברית נוחתים באלג'יר בעזרת המחתרת היהודית. בשמיני לנובמבר באל עווינה, שזה שדה התעופה של טוניס, נחתו הנאצים. ולא רק הוורמאכט נחתה לטוניס, אלא גם איתם ולטר ראוף, הגרמני הידוע לשמיצה, זה שהמציא את המשאיות גז בגלל המשרפות, וזאת הוכחה נוספת שטוניסיה הייתה כלולה בתוכנית של ונזה. הוא בא במטרה לחסל את הקהילה שם? לחסל את הקהילה, כמו ש 97% מהקהילה של סלוניקי היה תכנון. השואה ולגבורה. בדרך כלל אנחנו שומעים על סיפורי יהדות אירופה, אבל בשנים האחרונות גם השורדים והנספים מיהדות טוניס הפכו לחלק מהזיכרון הקולקטיבי שלנו. כתבתו של איציק זוארץ. פשוט נעשה עוול, וגם אין מודעות למה שקרה ליהודים בטוניסיה, אבל כל יהדות טוניסיה בישראל, ניצולי השואה הוגו רק ב-2008. יום השואה השנה משמעותי במיוחד עבור יוסי בריח. אחרי שבמשך עשרות שנים רק בודדים מיהודי טוניס שנספו בשואה תועדו ביד ושם, הביא יוסי לרישום של יותר מ-670 שמות שכמעט ונשכחו. אני חושב שאנחנו מרחיבים את המודעות. אני חושב שזה יגרור אחרים לחקור את הנושא, ללמוד את הנושא, ולהעמיד את הנושא הזה במקומו, איפה שהוא צריך להיות. יוסי מתאר את החיים בטוניס לפני המלחמה כחלום. קהילה יהודית ענפה שחיה את חייה בשלווה וביחסים מצוינים עם השכנים הערבים. ואז, כשיוסי רק בן 6.5, פורצים הגרמנים ומגיעים גם עליהם. החיים היו קשים מאוד. הדאגה, ההפצצות היומיומיות, הריצה לתעלות, לא יום ולא לילה, המודעות אבל, העמידה בתור ללחם, כל הסימנים והסימפטומים של מלחמה תחת כיבוש חווינו. גיסי ויקטור, שאשתו והתינוק פרזי ושאחיו אותם נהרגו בהפצצה, הוא היה במחנה עבודה גם, ולצערי גם הוא נפטר, הם נהרגו ביום שאחרי המלחמה. יהודי טוניסיה לא נרצחו רק בארצם. שכנו של יוסי ויקטור ירק ברץ, הרבים, אלוף העולם באגרוף ואחד האנשים האהובים בקהילה הגדולה, נשלח לאושוויץ עם עוד יהודים רבים. ושם בצד את המוות, בינואר או באפריל 1945, פשוט ירו בו, כי הוא ניסה לעזור לחברים האחרים. ושם במחנה, דרך אגב, הוא התמודד כמעט כל יום, וזכה, הוא עשה 133 משחקים, ובהם הוא זכה לכולם. ועד עכשיו אני משחמים, אני רואה את התמונה הזאת, כמה שאני בגיל מפוגר, ופעמים אני בוכים. הם היו צועקים, הילדים ברחוב, יודן, היו ככה עם האצבע, מרים עם האצבע, יודן, יודן, יודן. 68 שנה הם שתקו. חסרי אונים ראו כיצד המדינה מדירה אותם מנרטיב התקומה, כאילו מכונת ההשמדה הנאצית לא רדפה גם אותם, כאילו לא איבדו בני משפחה במלחמה הארורה. כל לילה היינו יורדים בריצה מהבית, עומדים שמה והצצות הן נופלות. לא ידענו באיזה ממדים, באיזה מצב. אף פעם לא דיברנו, אף אחד לא דיבר על זה. עד היום הם לא התקוממו, לא זעקו, היו חלשים מכדי להילחם על הסיפור שלהם באתוס הציוני. לא באים, לא שואלים, לא מתעניינים, לא יודע, כאילו ש... זהו, זה מה שיש. איך הייתה כותרת בעדה שנשכחה? אבל עכשיו בני העדה הטוניסאית יוצאים לקרב על הזהות שלהם. לא צדק חברתי הם מחפשים, אלא צדק היסטורי. כזה שיספר על הכיבוש הגרמני בין נובמבר 1942 למאי 1943. כיבוש שבו נשלחו יהודי טוניסיה לעבודות כפייה והרכוש שלהם הוחרע. תמיד אמרו, טוב, זה כלום מה שהיה לכם. זה כלום. זה נכון שזה לא בדיוק
מחנות השמדה כמו באושוויץ. לא היה, לא הגיעו לזה, לאושוויץ. אבל היו מחנות נוראים. הכל התחיל בביקור של יוסי ביד ושם לפני כשנה, על קיר ההנצחה של יהדות טוניסיה. מצא שמות של 50 נספים בלבד. בהתחלה לא הבנתי. אמרתי, אולי זה בטח טעות, או מה, אולי זה 500. לכן המספר נראה לי מוזר מאוד, לא מקובל עליי, וזה הכניס אותי לכזה לחץ, שאמרתי שאני חייב לשנות את הסיפור הזה. מירי, תגידי משהו. אני, אין לי בעצם פרטים על אח שלך. את סיפרת, אבל אין לי פרטים בעצם. מה בדיוק קרה שם עם המשפחה ועם אח שלך? ובכלל שם הבנתי שהיו הרבה הפצצות. מהחדר הקטן הזה שבביתו בבאר שבע מתחיל יוסי, פנסיונר בן 74, באיסוף כל שביב מידע אפשרי, בניסיון להתחקות אחר שמות הנספים. ואלחמה נהרגו 3 בנות שהלכו עם התפילה בשבת מהמאפייה, נהרגו 3. מצאתי רק שם אחד. כך במסע שלו פגע. ניצחון נוסף קטן רשם יוסי כשאל הערב הגיע צוות של יד ושם שתיעד את סיפוריהם של יוצאי טוניסיה. מר יוסף ברגל לבית בורג'ט, אתה יליד טוניסיה, העיר טוניס. עכשיו, אחרי שקולם נשמע לראשונה, אחרי שהצליחו לפצח את האתוס הציוני, הם מתכוונים להמשיך במאבקם עד שכל שמות נספי טוניסיה יונצחו ביד ושם. הספר עם ה-600 שמות. ועוד ספרים. למען יזכרו וידעו.